הם באים ומתיישבים אצלנו בקליניקה ואומרים, תקשיב, זהו, די, זה כבר לא זה. זהו, זה נגמר. זה לא מה שהיה. כשהכרנו, היה את הפרפרים בבטן, היה התרגשות. די, זה לא עושה לי את זה. כשאני יושבת לידו, אני לא מרגישה עליו כלום. האמת שגם אני לא מרגיש כלפיה כלום. שותפים, פשוט שותפים בדירה. מגדלים ילדים ביחד, מעבר לזה שום דבר. אנחנו רוצים שזה יהיה כמו פעם, שיהיה את הפרפרים, שיהיה את האהבה. איפה זה נעלם? למה זה לא קורה? למה זה לא עובד? מה? אנחנו זקנים? מה? הזקנים לא אוהבים? למה זה קורה לנו? חברים, שימו לב. קודם כל, צריכים להבחין, וזה מאוד חשוב, יש הבדל בין אהבה לבין תאווה. תאווה זה דבר שקורה ברגע, מסתכלים, מקבלים קליק, אבל אהבה, בשונה מתאווה, זה תוצר. זה תוצר של משהו. כשיש בינינו חיבור, רק אז מגיעה האהבה. התאווה לעומתה, היא באה באותו רגע, לא צריך שום חיבור, היא תאווה. אבל אהבה היא תוצר. היא תוצר של נתינה, היא תוצר של התחברות, וכן, כדי להגיע לאהבה, יש לנו שלושה שלבים שאנחנו חייבים לעבור אותם כדי להגיע לשם. דבר ראשון, השלב הראשון, אם אנחנו רוצים לחדש את הדבר הזה שיהיה בינינו, שקוראים לו אהבה, קודם כל בינינו לבין עצמנו. אנחנו נעצור ואנחנו נבין שלמען הזוגיות שלנו, אנחנו רוצים שזה ייראה אחרת. כן, הבנתם, אנחנו פשוט להחליט, אנחנו רוצים להחזיר בינו את אותה אהבה, את הדינמיקה החיובית בינו, אנחנו רוצים להחזיר אותה. שלב ראשון זה בעצם ההבנה וההפנמה של הדברים. להציף אותם ולדבר על זה. השלב השני זה ההפנמה שהדבר הזה הולך לדרוש מאיתנו. זה לא הולך להיות קל. כן, כדי להגיע למצב של אהבה, אנחנו צריכים לתת ולהעניק, וכנראה שבמשך הדרך יהיה לנו קשה. אבל תדעו לכם, לא קרה שום דבר. בן אדם עובד במשך כל החודש קשה, אבל בסוף החודש הוא מסתכל על חשבון הבנק שלו, הוא מרגיש טוב עם זה. עבדתי קשה, אבל יש תוצאות. גם בזוגיות שלנו. אנחנו רוצים להגיע למצב שיהיה לנו אהבה בחשבון הבנק שלנו? אז כן, צריך לתת, צריך לעבוד על זה. אז קודם כל אמרנו, להבין שאנחנו רוצים להגיע ליעד הזה שנקרא אהבה, וההבנה שכן, זה הולך להיות קצת מורכב. ועכשיו בפועל, איך מייצרים את זה? תדעו לכם, מאוד פשוט. אנחנו צריכים להגיע למצב שאנחנו בעצם משתפים, מדברים, נותנים. כל פעם שאתה רוצה לעשות משהו, או שאשתך ביקשה ממך משהו, ואתה אומר לעצמך, יאללה, אין לי כוח, בשביל מה, למה צריך לקום? כאילו, מה, איש, שם, שתביא, למה אני? תעצור רגע ותגיד, אני קם למען אהבה שבינינו. אני רוצה שתהיה בינינו, ולכן עכשיו אני נותן מעצמי למען אהבה שתהיה בינינו. כל פעם שקמת מהכיסא למענה, והתנאה שלך בראש הייתה נתינה כדי לקבל אהבה, אתה תתחיל לאהוב, אתה יודע למה? כי השקעת בזה. יכולת לשבת פשוט דיסקף בספה ולא לעשות שום דבר. אבל ברגע שהבנת, אני קם כדי ליצור בינינו אהבה, כדי לתת לה, כדי להעניק לה. כל פעם שאת רוצה לעשות משהו, את הולכת בסופר, ואז את רוצה להסתכל, את רואה את העגלת קניות והיא כבר באמת עמוסה, אבל פתאום יש איזה משהו שבעלך אוהב. כן, הוא אוהב את זה, זה משהו מתוק, חטיף, כל משהו אחר. זאת אומרת, עצמך, אני אקנה או לא אקנה? ואז אני אומרת, אני אקנה כי זה בשבילו, אני אקנה כי הוא רוצה את זה, אני אקנה כי הוא אוהב את זה. אז כל פעם פשוט יצרת לעצמך, הנה עוד צעד אחד, בתוך המוח שלך, בינך לבין עצמך, אני רוצה להתחבר, אני רוצה להיות שם. כשאתה עושה צעד מולה, כשהיא עושה צעד מולך, בסופו של דבר, העניינים מתחברים. לכן ככה אנחנו מצליחים. ומה יקרה אם גם זה לא עובד? אם אין בינינו את המישהו הזה שיכוון אותנו כדי להגיע לשם, שידריך אותנו איך לעשות את זה נכון? בדיוק בשביל זה קיימת מחלקת שלום בית בהידברות. הם יעזרו לכם לשבת, להוציא את הדברים, להציף אותם, לדבר עליהם, לכוון אתכם ליעד, לכוון אתכם למטרה, ולגרום לכם ליצור ביניכם אינטראקציה חיובית, דיבור חיובי. חברים, זה אפשרי. תפנו אלינו, מחלקת שלום בית בהידברות. שיהיה לכם בהצלחה.